מה המצב אנשים וברוכים הבאים למדריך להורדת והתקנת מטרו רדיוקס 2033. משחק שיחקתי בו קצת, משחק מאוד טוב, כמו שאמרתי, משחקים מצוינים. אני אעשה עליו מדריכים, משחק של מפלצות. אני גם כרגע עושה סרטון טופ 10 games for PS4. אני עושה את זה, אני גם שמתי את זה, דירקתי את זה במקום כלשהו, אני לא רוצה לגלות את זה. אני אעלה את זה מתי שאני אסיים. זה ממש קשה, זה הרבה עריכות והרבה, אני צריך לדובב הרבה דברים וגם לערוך את זה. לוקח הרבה זמן, זה ככה מהר שאני אוציא את זה לעור עוד איזה שבוע וחצי. אגב, מחר חוזרים לבית ספר. אני אעשה פחות סרטונים, אבל טוב, אין מה לעשות. אני אעשה פחות סרטונים, אבל עדיין קצת. אז כן, זה די באסה, כוח החופש הגדול נגמר, אבל מה לעשות. וזהו. ויאללה, בואו נתחיל להוריד. דבר ראשון שאתם עושים זה נכנסים לגוגל, ואתם רושמים בגוגל uTorrent, נכנסים ל-uTorrent.com, ואתם מורידים את uTorrent Stable 342. אם יש לכם אתם לא חייבים, אני לא מוריד את זה כי יש לי כבר. אוקיי, דבר שני שאתם צריכים זה דמון טולס. אוקיי, כנסו לדמון טולס, תוכנה להורדה בין 10, הכל חינמי, זה בחינם גם. תחצו הורד עכשיו ותורידו את זה אם יש לכם מה צריך, כל דקול עובד, זה סבבה לגמרי. ועכשיו אנחנו צריכים את הטורנט. בשביל להשיג את הטורנט רושמים פיראט ביי, נכנסים ל-pirateby.com, ואתם רושמים בחיפוש פיראטי מטרו רדיוקס קודקס. אוקיי, תחצו לחיפוש פיראטי. אוקיי, ושרשמתם את זה אתם נכנסים למטרו רדיוקס 2033 רדיוקס קודקס. אתם נכנסים לשני, לא לראשון, לשני. אני חושב שזה אותו דבר, אבל זה מה שאני הורדתי. לוחצים על גדיס טורנט, אשר כבר יש את הטורנט. אחרי שאתם הורדתם את הטורנט אתם עושים דבר כזה, לוחצים על שההורדת הסתיימה לכם, כנסו ל-uTorrent. כמו שאתם רואים ככה אפשר לראות את זה. הנה, סיים. אוקיי, עכשיו עכשיו אנחנו צריכים להתקין את זה. נכנסים לדמון טולס לייט, לוחצים על התחיל לעבוד על הדיסקים הפלוס. חכו. אוקיי, עכשיו אתם מחפש את הדיסק. הדיסק אמור להיות לכם בהורדות. תחפשו את התיקייה. הנה, מטרו 2033 רדיוקס אופן. סמנו את הדיסק, תוודאו שסימנתם אותו ואופן ופליי. אם זה שואל אתכם על איזה קונן שים את זה, שימו את זה על קונן, איזה קונן שזה יש לכם, לא משנה כל כך. כי עכשיו זה יראה לכם הפעלת סטאפ, חצו על הפעלת סטאפ. בעיקרון זה הפעלה אוטומטית, אבל כן. אוקיי, אני משתיק את המוזיקה. וואי, The Last of Us. לא סיפרתי, אני כנראה הולך לקנות The Last of Us, אז אני אעשה עליו הרבה גיימפליים. Saints Row, משחק מצוין, השלישי מצוין. אני מאוד אהבתי אותו, אבל והיה מאפן. אוקיי, בואו נתרכז בהורדה, אחרי זה נדבר על הדברים. אוקיי, כאן זה בעצם פותח עם את ההתקנה, זה Change Folder. בשביל לשנות את המקום של התיקייה, אתם לוחצים על זה, מסמנים איפה שאתם רוצים, אני אסמן את זה גיימס איפה שזה היה, כי כבר התקנתי את זה. אוקיי, G גיימס מטרו זה מיוזיק, לוחצים על install game. אוקיי, עכשיו זה מתקין לכם. אוקיי, בואו אם אתם נדבר על זה. עכשיו אתם יכולים פשוט לעזוב את זה ולעשות משהו אחר, אבל זה מתקין. אוקיי, Saints Row,
אין כל כך מה לדבר. פשוט זה משחק מצוין, שהשלישי היה מצוין, כן, אבל ה-IV, מה זה אכזב אותי? אני ממש לא אהבתי את ה-IV. השלישי, הסטיינס רו 3, מצוין, ואני ממליץ לכולם להוריד. וגם שחק בו, אני גמרתי אותו, חפרתי עליו גם. ואני מקווה מאוד שיצא גם סטיינס רו 5, רק בסגנון של 3 ולהם חייזרים טיפשיים. חייזרים באמת, חייזרים פשוט לא הולכים סטיינס רו, איך זה שאתה לומר את זה. וזהו, אז עכשיו מתקיים לכם ההתקנה ממש ממש מהירה למשחק מצוין. המשחק, לא דיברתי עליו טיפה, משחק מאיכות מטורפת, באמת איכות מצוינת, וזה בסך הכל 8 ג'יגה בייט, שזה כלום למשחק הזה, באמת כלום. וגם אני אראה לכם, גם יש לו או survival או רגע, איך קוראים לזה? ספרטניק, שזה כאילו, ספרטן זה כאילו ממש כאילו יש לך רובים והכל כאילו לא חסר שום כדור, לא חסר כדורים, לא חסר רובים, אבל אם אתה שם בסרווייבל חסר, אתה מרגיש כאילו המשחק יותר אמיתי. אני שמתי את זה על סרווייבל, ממליץ גם לכם. קיצור, נתעסק בזה שההורדה תסתיים להתקין. כשההורדה תסתיים אני אחזור לכם. וזהו, ככה בלי כלום שההתקנה תסתיים תיראה. צריכים באמת לעשות פיניש כדי לדעת שבטעות לא חצי על קנצל, אבל ככה זה נראה שההתקנה מסתיימת, ככה ההתקנה מאוד מהירה, כן? אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לשים את הקרק. אתם לוחצים על התחיל, מחשב. ושמים את זה מקש ימני, פתח, קודקס. אוקיי, מקש ימני, העתק. אוקיי, עכשיו אתם נכנסים למחשב. G, איפה שהתקנתם את זה, נקראתי את זה ב-G Games מיטרו 2033 רדיוקס. מקש ימני והדבק. בצייר, העתק והחלף. תראו כמה בואו נראה את זה. תראו כמה קבצים. בואו נראה כמה זה עולה, כמה זה שוקל. עכשיו המשחק עובד זה, רק בואו נראה את זה. תראו, 8 ג'יגה בייט. כלום למשחק הזה. אני רק רוצה לראות לכם את האיכות, ואני גם תירק אותו בטופ 10, הוא גם יצא פלייסטיישן 4, אבל לי יש פלייסטיישן 4, ואני הולך לקנות אותו, כי הוא יקר, מה נעשה? 300 שקל, אני לא אשלם על משחק. נכון, שכחתי איך להראות לכם איך עושים קיצור דרך. חוצים על מחשב, הבטיחי גם להישאר לא חייבים לצאת. מיטרו, הנה, זה המשחק. חוצים על שלח אל שולחן העבודה. הנה זה, הקיצור דרך, את זה אפשר למחוק, זה לא נראה לי עבוד. זה המשחק, ונתראה בגיימפליי, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לייק וסאב, ואם יש לכם הערה או משהו, תרשמו ונתראה בגיימפליי. ואני במשחק, שיחקתי במשחק הזה קצת, אבל לא נורא, אני אתחיל כבר משחק חדש. כן, ככה זה כל התחלה. מה שיש טוב במשחק הזה כאילו, שהוא כאילו גם משולב באימה וגם בסגנון כאילו יריות. זה מאוד אהבתי. אני הולך להסביר לכם את הכל, כי אני רוצה גם לשמור לטופ 10, ששם אני אסביר בקצרה את כל הדברים על המשחק. אני כאילו יאמר דברים טובים במשחק. אוקיי, יש קונטיניו. אני כבר המשכתי, אז אין איזה משחק חדש, יאללה מילא. אוקיי, זה מה שדיברתי. ספרטן או סרווייבל. ספרטן זה כאילו, הם יותר דברים כאילו, שכאילו לא חסר רובים, לכולם יש נגיד לא חסר מים, לא חסר אוכל. הכל יש. אבל נגיד בסרווייבל, אין הרבה כדורים, כאילו שורט, קצר, אין הרבה כדורים. אין הרבה אוכל, אין כלום, כאילו כולם שורדים. וזה כאילו שיש ממש הרבה ולא צריך לדאוג. אבל אני אעשה סרווייבל, כי זה כאילו מרגישים שהמשחק יותר אמיתי, כי מה, מפלצות ולא סרווייבל, באמת. אוקיי, זה רמות. נורמל, הכי קל, בינוני וקשה. אני אשים את זה על קל. אני עדיין לא טוב בזה, אז גם אני ממליץ לכם. אוקיי,
בטח. תלחצו על Enter כאן כי זה ישמור לכם. אם אתם רוצים שזה ישמור לכם רק Enter. כי אז זה לא ישמור לכם. אוקיי, זה בהירות. לא, זה מגנם. בכל מקרה, זה משחק אמור להפחיד. The tunnel grew colder. אוי, אתם רואים שאפשר להחזיק. Miller and I were close to the surface now. Soon, we would climb up into the howling wind to find our way through whatever nightmares were waiting. Hey, Artyom, when you left your home station, the other thing will end up in a place like this. Not knowing על what very we're high about זה to מלא say לאגים out וזה לא loud, זז לי, אבל זה... or send it straight. very high זה יכול להיות מה זה תורה. We'll have to get through the military outpost to reach the הנה, surface. איתם אין, הם לא משחקים כאילו בקטע. שם מביאים חרובים. תיכו. סבבה, בכל Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover. Shield is breaking down. אוקיי, רגע. Use the auxiliary hand system. זה תעשוי ארוך. אוקיי, אפשר לקופף. Artyom, check the pockets for ammo and med packs. הנה, יורד. אוקיי, איפה זה? הנה. מכבה את כל האורות. Ready, Artyom? Follow me. אנחנו בכל מקרה בני אדם, אז המפלצות מעדיפות, לא יודע, זה כמו אריות כאלה, רק שהן בצורת מפלצת. אנחנו בני אדם מעדיפים אור מאשר חושך, אבל המפלצות מעדיפות אחרת. חכו, תראו איזה איכות, באמת שזה מצוינת. מגביר את האיכות הכי טובה, יהיה לי לאגים, אבל אני אעשה את זה. הנה, אייג' very אייג'. אוקיי, עכשיו יהיה לי הרבה לאגים. וואדה, תראו איזה איכות. Seems like nobody's home. Before we hit the surface, תראו איזה איכות. without outside this door. This is the Korolev performance room. It's for the person there. צריך לשים... זה הכי טוב, כאילו. אני ממליץ גם לכם, כי בשביל למנוע לאגים במשחק זה כאילו מפריע לך ויש למשחק. הגז מסק. ג'י ארוך. מה זה ג'י? קצר. אוקיי, בוא נשים. אני יודע לפחות שדיברתי להם. זה רק כמו לאריין, רוח מפגש של אריה רק מפגש. וואי, הלייזר כאן מה זה טוב מתאים למפלצות? Let's give it a pull. Okay, Artyom, you ready? Pull! מה יש? זה חצי כאן מלא. הרבה. Let's move out. בארמנטינים, כמו כל משחק, לא בחדש. רגע, אני מעדיף שהכפתורים נשאר אותם כפתורים. נגיד נשים את זה על ספרטן, זה כאילו, זה שאין להם כוח כאילו, מסתכלים כאילו, צריך טיפה כאילו להתעלות. פשוט לעצלנים, איך אני אומר את זה, ככה. פשוט לעצלנים. כזה ג'וביל.
Glad to see you, Colonel. קיצור, אני ממליץ לכל יום שעושים את זה הסרווייבל. זה הרבה יותר טענו במשחק, כאילו החוויה של המשחק, וגם יהיה גם יותר מעניין. יותר מפלצות. Stay calm. מאחורה. Watch your backs, boys. Looks it's gonna be tougher than the light day. Holy shit. Fire at will! Shit, fire at will! בקטים. לא יודע, לא מתחת את מדי מאוד. משחק קשה. תודה, באמת צמודים אליכם. יאללה, מין. וזה עשה שתיים. ושדי. יאללה, נראה לי אני אעצור לסרטון, ראיתם מספיק. המשחק ממש מותח, טוב. ממליץ לכולם להוריד. יאללה ביי. Okay.